douceur qui vient de ce que tous les personnages sont de bonne volonté, en fait. יש איזשהו רוך שנובע מזה שלכל הדמויות יש רצון טוב. Mais toute leur bonne volonté ne suffit pas à faire les choses réussir. אבל עם כל הרצון הטוב שלהם זה לא מספיק בשביל שהדברים יצליחו. Et dans un sens, on pourrait trouver ça pire, en fait. ובמובן מסוים זה אולי אפילו Que גרוע même si les יותר. gens sont de bonne volonté, ça ne marche pas, quoi. גם עם המון רצון טוב זה פשוט לא עובד. Donc c'est vraiment quelque chose d'historique dans le système qui ne vont pas, les conditions ne sont pas bonnes, quoi. זה ממש משהו היסטורי במערכת, זה התנאים לא טובים. Par exemple, si on pose une question simple... למשל, אם שואלים שאלה פשוטה. Vie amoureuse et vie professionnelle sont-elles compatibles? La réponse serait plutôt non. למשל, אם חיי אהבה וחיים מקצועיים יכולים לחיות ביחד, התשובה היא יותר לא. Et là, les gens choisissent la vie professionnelle, mais sans même se plaindre. אבל אז אנשים בוחרים בקריירה ואפילו לא מתלוננים. Ils ne se plaignent plus, ils constatent juste que c'est triste. הם לא מתלוננים, חושבים שזה עצוב. Il y a un passage dont je suis assez content. יש קטע שאני די מרוצה ממנו. Donc, c'est le premier départ en Russie d'Olga. זאת הנסיעה הראשונה של אולגה לרוסיה. Il constate que les gens essayent de former des micro-regroupements qualifiés de famille. הוא אומר שלאנשים יש נטייה לייצר מיקרו-התקבצויות הנקראות משפחות. Et il constate que ça, en général, ça échoue. Il se dit vaguement que c'est pour des raisons liées à la nature des temps. הוא נוכח לגלות שזה לרוב נכשל מסוג של משהו שאפשר לכנות אותו טבע הזמן. Donc on est assez loin comme ambiance des analyses socio-historiques des particules élémentaires. C'est quelque chose de plus résigné, de fêché. יש משהו יותר כנוע מאשר בדברים של החלקיקים האלמנטריים. אבל בכל זאת יש את העבודה. זה ערך חשוב בספר הזה. Ben oui, indiscutablement. Enfin, mais par exemple, quand Jed va voir son père, elle lui dit pourquoi t'arrêtes pas, t'as gagné autant d'argent. Et il se fait chier dans son travail, son père. כן, אין ספק, אבל מצד שני, כשג'ד בא להגיד לאבא שלו ואומר לו, אולי תעזוב את העבודה, ואבא שלו מאוד סובל בעבודה. C'est un architecte qui déteste ce qu'il fait, je הוא pense. ארכיטקט ששונא את מה שהוא Il faut עושה. être sensible au thème. ואתה ודאי רגיש לתמה הזאת. Et la vérité, qui ne sait pas faire autre chose, il dit qu'est-ce que je ferais dans la vie d'autre que travailler? האמת, הוא אומר, אני לא יודע לעשות שום דבר אחר, מה אני אעשה בחיים אם אני לא אעבוד? Et finalement, Jed non plus, à la fin, il ne sait pas faire autre chose. וגם ג'ד בסופו של דבר לא יודע לעשות שום דבר אחר. Alors lui, il est content de ce qu'il fait, mais c'est un léger soulagement. Mais enfin, est-ce que ça suffit vraiment? אז הוא מבסוט ממה שהוא עושה, יש בזה איזושהי הקלה מסוימת, אבל האם זה מספיק ממש? Non, non, si un lecteur envie le destin de Jed, il peut me le dire, hein. Mais je pense pas qu'il y en aura beaucoup. Envie le destin de Jed. יש איזשהו קורא שמקנא בגורל של ג'ד שיגיד לי, אבל אני לא חושב שיש הרבה כאלה. זה עדיף מהגורל של מישל וולבק בספר. Mais ça, c'est parce que ça finit pas si mal, sa vie. זה לא נגמר כל כך רע. Je veux dire, avant le meurtre. לפני הרצח. Sa dernière apparition est plus... ההופעה האחרונה שלו בספר היא די 3 נקודות. Quelqu'un dans le public demande mais pourquoi il ne part pas avec Olga en